טוב, שיר. או, מה זה אומר? מה זה אומר? מי יודע? דודי בתימר ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, חוקר המוזיקה הישראלית, איש התיעוד, דודי פטימר. בואו נראה ידי המעביר, קדימה ובא. איפה הכפיים? או? היי, דודל, מה העניינים? היי, קובי, בסדר, מה שלומך? מה שלומך, יקירי, מה חדש? בסדר, בסדר. רגיל, אתה יודע, מתעדים וכל זה. יפה, מה אתה? כן. דבר עליי, מה הבאת לי היום? זהו, אז האמת שלפני שבוע ככה, קיבלתי טלפון מ-United Tech, אוף אמריקה, ועל הקו היה רנאל רד. והוא באמת גם חבר וגם זמר באמת אדיר מעמודי הטווח של הזמר העברי, ובמקרה התברר לי שהוא חוגג היום, ממש היום, יום שישי, יום הולדת 88. 88! אהבתי. ועדיין מופיע, עדיין שר. זה מגניב. וסבא גם אמור לבוא לארץ. Yes. בכלל, כל הגוורדיה הזאת, אתה יודע, הוא ואפי נצר, גם בן גילו, אולי גדול ממנו בולה חצי שנה, עדיין מופיעים, עדיין מנגנים, זה באמת מעורר השראה. מדהימים. וחשבתי שיהיה נחמד להקדיש לו את הפינה, לרלל איראן, אתה יודע, בכל זאת, זה... אדם שהיה אחד באמת אחד מהבני הדרך של הפופ הישראלי, של הרוק הישראלי, בכלל הוא עבר כמה גלגולים, הרי בשנות ה-50 הפולקלור, מוזיקת הפולק, הלכה מאוד חזק בישראל באופן טבעי, כל הדדקות וההורות וכל זה, והוא כמובן היה בצמד עם נחמה הנדל, רן ונמה, שהם אגב הופיעו גם בתוכנית של אד סליבן. נראו שם את אנה פנד עודך, תחשוב, שני ישראלים, צברים, מבטאים את אנה פנד עודך מול כל אמריקה, ואחרי זה הוא פיתח קריירת סולו די מגניבה, היו לו מלא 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 להיטים, סתם אתן לך דוגמה ככה, זר של נרקיסים, שרם השייח, אחד השירים הכי מזוהים. אוי שרם השייח, חזרנו אלייך שנית. זה, ולך ירושלים, והבתים שנגמרו ליד הים, שזה אחד השירים הראשונים, שאהוד מנור ונורית הירש יצרו יחד. יש כל כך הרבה שלא עולה לי בראש, מרוב שיש להיטים לרנאל איראן. ובשנת 68 הוא החליט לעשות גם קצת שינוי. פתאום להפוך מהזמר שמזוהה עם לך ירושלים ושר המשך, והחזיק לנו אצבעות, פתאום... ליצור רוק אנד רול ורוק אנד רול פסיכדלי. ייי. והוא חבר לזוהר לוי. זוהר לוי גם היה מתופף ומלחין ואדם עם הרבה זכויות. אילוי רציני. למשל. ברור. והוא בעצם, אגב, זוהר לוי כנער היה מתארח בהופעות של רן ונמה. היה מגיע ככה כאחד מהקהל ומתופף על דרבוקה, אז הם שילבו אותו. וככה נוצר הקשר ביניהם, והוא בעצם רן ונמה רצה ממנו שהוא יפיק לו אלבום רוק. ורוק רוק, אבל כמו באמריקה. והם יצרו אלבום שעל העטיפה, באמת נראית עטיפה, אחת העטיפות היפות במוזיקה הישראלית, ועם פסיכדלים צימוניים, ושמה בעצם רן אלירן מבצע רוק הזה מחתרתי, בין השאר היה שם כאן תדוויות עם רבקה מיכאלי, לא, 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 גם היה די להיק. ושם בעצם הוא באמת מבצע שירים רוקים שכתב חנוך לוין. וואו. כן, וזה באמת היה חיבור, כי זוהר לוי הרי וחנוך לוין עבדו ביחד אחרי זה מלכת אמבטיה, וזה היה בעצם, אני זוכר שרד סיפר לי שהוא הלך לפרשנל עם השירים האלה, פרשנל בעט בו מכל המדרגות, כי אתה יודע, זה לא רן אלירן, אתה יודע, זה משהו אחר. גם דני בן ישראל אגב היה לו את ההרפתקה הזאת עם האלבום חנטריש, ו... בעצם האלבום הזה נחשב לאבן דרך. אמרת עם האלבום חנטריש? כן, אתה זוכר את האלבום חנטריש? אני רק רוצה להיות בטוח שאמרת עם האלבום חנטריש. אלבום, דני בן ישראל היה לו אלבום בשם חנטריש 3.25. או 3.6, עכשיו אני בבלאק. לא, לא, דווקא אני, זה משהו שתשלח לי.
כן, אני אשלח לך. אז הוא שם עשה עם הבמה החשמלית, רוק, באמת, שנעשה לשידור אפילו, היה לו שיר בשם כפרה, שנת 70. אז בקיצור, רן אלירן באמת שינה כיוון, ואחרי זה גם הוא הלך לקאנטרי, ובאמת לצל אמריקה, הוא חי הרבה שנים בלוס אנג'לס, מופיע שם, ובאמת הוא עבר את כל השלבים, כל הגלגולים של המוזיקה הישראלית, ואני בחרתי שנשמע שיר מאותו סשן עם זוהר לוי, וקראו להרכב הזה זוהר השביעי, היו שמות ללהקות, ובחרתי שנשמע שיר שדווקא לא נכלל בתקליט, שנגנז מהתקליט, שיר שחנוך לוין כתב, זוהר לוי הלחין, רן אלירן וזוהר השביעי מבצעים, שיר בשם כן, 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 אני אמתין. זה שם השיר. כן, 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 אני אמתין. עכשיו, תקשיב, לא שמעתי, אז אני עכשיו אני אלחין את זה, ונראה אם זה ככה, אם זה ככה השיר. נו, בוא נראה. כן, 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 אני אמתין. כן, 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 אני אמתין. לא? יצא לך יורם הרבה יותר מאשר... כן, אמרתי, הלכתי לכיוון הזה. לא טוב? אז יאללה, אז נשמע אותו, לא? אז זהו, נשמע, כן, אז נשמע את כן, כן, אני אמתין, ומזל טוב לרן אלירן על יום הולדת. מזל טוב, רן אלירן, בריאות טובה, ותמשיך להופיע כל הזמן ולשמח, וההיסטוריה שלך היא הנוסטלגיה המשמחת שלנו, ברוך תהיה רן אלירן. מזל טוב. 88. שבת שלום, קובי. שבת שלום, ומבורכת, דודי פטימר. יאללה, בוא נשמע את כן, כן, אני אמתין. כן, כן, אני אמתין, לא? נתתי, נתתי לך הכל הכל, הכל בשביל ידך מלבד רשרוש בלב מה עוד יש לי ממך מה עוד יש לי ממך אהבנו זה את זו מגן הילדים אבל אל החופה הלכתם בן דודי אבל אל החופה הלכתם בן דודי ולי אמר לא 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 אני אמתי בחורף ובקיים ודודי בסוף ימות או יזרקה ואז תראי איך לא נקים ביחד בית ואז תאמרי כן, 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 כן ביום, ביום אחד בהיר דודי נפטר עשינו הלוויה והאביב חזר והאביב חזר חלפה חצי שנה חשבתי להתחתן אבל אל החופה הלכת עם השכן אבל אל החופה הלכת עם השכן ולי עמד לא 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 בסוף ימות או יזכה ואז תראי איך הוא נקים ביחד בית ואז תאמרי כן, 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 כן ועוד לא מאוחר אם לא ימות היום אולי ימות מחר אם לא ימות היום אולי ימות מחר ואז תאמרי כן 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 כן
פינת הפ...